בוקר טוב ושבוע טוב לכל אחת. יש סיפור מאוד מעניין על רבי מיכאל מזלוטשוב ברוסיה. חסיד של הבעל שם טוב, בעצמו צדיק מאוד מאוד גדול, יש ניבול מפורסם שלו. אחד מהסיפורים המאוד ידועים על אחד מהחסידים שהיו לו, לרבי מיכאל, באחת העיירות, והחסיד הזה היה עני מאוד גדול מצד אחד, ומצד שני הוא היה נדיב לב מאוד מאוד גדול. הוא היה מכניס הרבה אורחים על אף עניותו הגדולה. הרבה אורחים, וממש היה בליבו העניין. הרבה עניים הוא כל יום נכנסים לביתו ושבעים מהארוחה שהיה מכין להם. וכך היה. מרוב המצווה הגדולה הזאת של הכנסת אורחים, ברוך השם, לאט לאט העיר מזלו, והוא התחיל להיות עשיר מאוד גדול, מאוד גדול. ממש עד כדי כך שהוא הצליח לקנות וילה גדולה, אבל מצד שני, הנדיבות לב שהייתה לו התחילה להיות קטנה וקטנה עם הזמן. והתחיל ככה לרמוז לעניים ככה שפחות מתאים לו, ולפעמים גם להגיד בצורה בוטה, ועד שכבר בסוף בצורה הכי ברורה, פשוט לא הכניס אותם יותר לביתם, שמא ילכלכו את השטיחים היקרים שלו. אחד מהפעמים החסידים הגיעו לרבי מיכאל מזלוטשוב לספר לו על החסיד הזה, מה קורה איתו. זה לא הנהגה טובה. והוא באמת עבר שם ברחוב, איפה שהוא גר, והוא לא רצה להתייחס אליו, העשיר הגדול, הוא לא הסתכל לרבי מיכאל, ורבי מיכאל הגיע אליו, פנה אליו, וכך הכניס אותו לביתו העשיר. הוא הגש אותו לחלון, ואמר לו, תסתכל בחלון, מה אתה רואה שם? הוא אמר, אני רואה שם כל מיני אנשים שעוברים ושווים. ואז הוא הגיש לו מראה, הוא אמר לו, ומה אתה רואה עכשיו? הוא אומר, אני רואה את עצמי. הוא אומר, ומה ההבדל בין המראה והחלון? אז הוא אומר, במראה יש ציפוי של כסף. כי אם זה היה רק זכוכית, היה אפשר לראות מחוץ מה שקורה, אבל בחלון אין ציפוי של כסף. אז אני יכול לראות את האחרים. הוא אומר, רבי מיכאל אמר לו, אז עכשיו הבנתי, אז בגלל הציפוי של כסף שיש, אז לא רואים כבר את האחרים. בעצם רמז לו שעכשיו בגלל שאתה עשיר, הכסף מעבר את עיניך, וזה מפריע לך לראות את האחרים ולתת להם. החסיד כמובן הבין את הרמז ואת העניין, והתחיל יותר לעשות את הגמילות חסדים חזרה, אבל באמת, העניין הוא מאוד עניין עקרוני וחשוב מאוד, ואנחנו לומדים אותו גם מהפרק. בעצם העניין הזה של כסף, של כל דבר בעולם, שאנחנו בעצם התחלנו ללמוד בשיעור קודם, אפשר להשתמש בזה, דיברנו על מאכלות היתר, ודברים מותרים, אפשר להשתמש בזה לדברים טובים ולעלותם לקדושה, אבל חס ושלום אפשר להשתמש בזה בצורה לא נכונה. ואפילו סתם לקיים את הגוף, וקל וחומר כשזה שם תאווה, או למשהו שמאוד מאוד טעים ונחמד, אבל אז אנחנו מורידים את זה לקליפה. וכאן אדמו"ר הזקן בפרק הזה אומר, אם אנחנו באמת נוהגים כך והולכים אחר, קרא לזה יצר הרע, שד משדין יהודיים, יצר הרע יהודי, אם אנחנו הולכים אחרי היצר הרע הזה, אז בעצם אנחנו מורידים את הנפש הבהמית לשלוש קליפות הטמאות, כי היא לא שם, איפה היא? קליפת נוגה. אנחנו מורידים גם אותה, אנחנו מורידים גם את עצמנו, את הנפש האלוקית, למטה לשלוש קליפות הטמאות. אבל מה קורה כשאדם עושה תשובה? אז הוא חוזר בתשובה, הוא מעלה את הכל חזרה, כי זה היה מותר, הוא יכול להעלות את זה חזרה לקדושה, זה אפשרות אדירה שהיהודי יש בכוחו להעלות את הכל לקדושה בחזרה. מצד שני, אומר אדמו"ר הזקן כאן בפרק, שזה משהו שהוא מאוד מורכב. למה? יש כאן בעיה אחת שנשארה. כמעט שהוא העלה את זה לקדושה, אפילו שזה היה כמה רגעים, מהרגע שהוא אכל את זה לשם תאווה, עד הרגע שהוא השתמש בזה לעבודת השם, והעלה את הכל בחזרה. היו כמה רגעים שהנפש הבהמית הייתה בשלוש קליפות הטמאות. ומה הנפש הבהמית? איפה היא מלובשת? למדנו בפרקים קודמים בדם האדם. אז זה בעצם נהפך להיות בשר כבשרו, זה הפך להיות משהו שהוא חלק מהגוף. ואם הוא חלק מהגוף, זאת אומרת שנשאר רושם, שאותו התשובה כבר לא מועילה, גם התשובה וגם זה שהוא חזר, זה לא מספיק. זה נדבק בגוף. אז כאן אדמו"ר הזקן אומר, זה לא מספיק. מה קורה? אחרי 120 שנה, הגוף הזה, שגם הוא קדוש, גם בו בחר השם כתוב, גם הוא צריך לניקוי. איך מנקים אותו? מהרושם הזה, מהלכלוך הזה שנדבק בו, על ידי חיבוט הקבר.
לא נעריך באיך זה פועל בדיוק, אבל באים מלכים ובסוף פטירתו של האדם חובטים בגופו. וזה הרעיון שבעצם מנקים אותו מהלכלוך, כמו אבק שמסירים מהגוף. אבל מצד שני אנחנו שואלים ככה, רגע, בעצם שמה למעלה הנשמה הייתה במקום מאוד מאוד גבוה. מתחת כיסא הכבוד הנשמה לקוחה, הנשמה הטהורה לקוחה משם. אז אם ככה, אז מה, כאילו, למה לרדת כאן לעולם ולהתמודד עם כל התאומות האלה וכל הדברים האלה? למה? כאילו טוב לה, נעים לה, מתחת כיסא הכבוד, היא במקום כל כך נעלה וגבוה, למה להוריד אותה כאן לעולם עם קליפות, עם תאומה? ועוד אחר כך כאילו לחשוב שיש עוד גם הרבה עונשים, תכף נלמד כאילו מה, זה לא פשוט, כל מעשה פשוט כאילו שנראה לנו בעינינו, בעצם מסתבר שיש בו כוח עצום ואדיר. אז מה? בעצם בחסידות מוסבר שזה ירידה לצורך עלייה. הירידה הזאת לגוף, שהוא מאוד מאוד חומרי וגס, ושהנפש האלוקית, הנשמה הזאת, היא גם מתלבשת בנפש הבהמית, שהיא מתלבשת בגוף, אוקיי? יש פה לבוש על לבוש. כל זה בשביל מה? מסתבר שיש פה צורך עלייה מאוד מאוד נעלה, כי היא הולכת להגיע לרמות גבוהות ביותר, אם היא בוחרת נכון. אז מצד שני יכולים להגיד, רגע, אנחנו ניפול ברוחנו, שנייה, אנחנו לא משה רבינו, אנחנו לא מה-12 שבטים ולא נשיאי העדה, איך אפשר באמת להגיע לכזו דרגה נעלית? נכון, גם יש את הסיפור הידוע שרבי זושה מניפולי אומר, שכשהוא יגיע לעולם האמת, אז לא ישאלו אותו למה הוא היה משה רבינו, ישאלו אותו למה הוא היה רבי זושה, בעצם כל אחד לפי כוחו, לפי יכולתו, לפי נשמתו, המצב המוגדר שלו, יש לו כאן משימה, שליחות, למדנו את זה בפרקים קודמים, הקדוש ברוך הוא יצר את הנשמה בצורה מאוד מאוד מסוימת, יש לה כאן שליחות מאוד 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 ברורה. לא סתם אנחנו רואים שכל אחד יש את זמנו שלו, ובצורה שבה הוא מסיים גם, אנחנו לא מבינים את החשבונות האלה פה בעולם, אבל בסופו של דבר כל אחד מגיע לכאן משימה מאוד מאוד ברורה, מאוד שליחות מאוד מוגדרת, שהיא שייכת רק לו, רק הוא. הוא מוסיף בעצם חלק מאוד ענק מפאזל עצום גדול, שקוראים לו עם ישראל, כל תקופת הגלות עד הגאולה השלמה, שכולנו ביחד בעזרת השם נקבל אותה, ונזכה להיות בה. גם אלה שנפטרו יקומו ויזכו להיות חלק, זה משהו נצחי בעצם. וכל אחד משלים את החלק הזה בתוך התוכנית האלוקית הגדולה. אבל אם ככה, אז בעצם היא ירדה כאן. אבל היא ירדה לא סתם שיש לה מקום לעלות למקום מאוד מאוד נעלה, שהיא יותר ממה שהיא הייתה קודם לכן, שהיא נהנתה במינוי אחרות קצת בחינם, כן? כי היא לא עבדה על זה, זאת אומרת, היא הייתה שמה וזה היה בחינם. הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד אותה כאן בעולם, כדי שהיא תעבוד על זה והיא תזכה לזה, ולמקום הרבה הרבה יותר נעלה וגבוה ממה שהיא הייתה קודם. אבל בשביל זה, הקדוש ברוך הוא היה נאלץ לברוא קליפות. מצד אחד, העולם הזה מחולק לקדושה, וגם לקליפות. ההפך הקדושה, בעצם הצד המנגד לרצון הקדושה. וזה הדבר היחידי שהקדוש ברוך הוא יצר בעולמו, כדי שיהיה ליהודי, לנפש שלו, לנשמה האלוקית, בחירה. כי אם הכל יהיה טוב, או הרוב יהיה טוב, אז לא יהיה בחירה אמיתית. בעצם, כל העניין הזה של בחירה, הוא זה שגורם לו בעצם להתעלות מאוד מאוד גבוה. יש סיפור מאוד מאוד מעניין על רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שידוע שהיה מלמד זכות על עם ישראל כל הזמן. כתוב עליו שהיה סנגורן של ישראל, כל כך שהיה כל הזמן אומר דברים טובים על עם ישראל, ובדברים שאתה, אי אפשר אפילו לראות יהודי ולהגיד שיש משהו טוב להגיד עליו, תמיד היה מוצא מה להגיד דבר טוב עליו. אז באחד מהפעמים הוא התבטא שריבונו של עולם, אתה כתבת כל התאוות וכל התענוגים וכל ענייני העולם הזה, שמת מול עיניו של יהודי. אבל את כל הגן עדן וכל הדברים, הנעלים האלה, כתבת בספרים. אז מה מתפלא שהיהודים עוברים על רצון השם? ואם היית כותב, אם היית עושה הפוך, והיית כותב את כל התאוות וכל הדברים האלה בספרים, אבל את גן עדן היית שם מול עיניהם של יהודים, לא יהיו חוטאים, לא עוברים את העבירה, אז מה הפלא? זאת אומרת, זה מול העיניים שלנו, זה מול החיים שלנו, אנחנו חווים את זה בצורה מאוד מאוד משמעותית, את כל חוויה בחיים, לטוב ולמוטב, כל מיני ניסיונות, כל מיני חוויות, אפילו דברים פשוטים בחיים, שגרה רגילה בחיים, כן? לאו דווקא דברים וניסיונות ואתגרים. וזה גם, יש תמיד את הניסיון הזה, אז רגע, אז אני הולך לעשות את זה. אז מגיעה לשאלה, בעצם לאן אני מנתבת את הכוח הזה? את כוח הבחירה, אז לאן אני מנתבת אותו? ואיפה אפשר, איך אפשר בעצם להעלות את זה? ודיברנו שבעצם כל דבר שאני מקדישה, ואני מציינת בעצם שכל דבר הוא נועד לעבודת השם.
אין משהו שהוא נפרד. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא ברא אלא לכבודו. מה זה לכבודו? כדי לעבוד אותו, בשביל כבודו, זאת אומרת, זה כדי שנוכל לעבוד אותו. גם האוכל שאנחנו אוכלים, דיברנו אז, המוזיקה, הספורט, כל דבר שאנחנו עושים, העבודה אפילו, בעצם יש לו תכלית, היא בעצם לעבוד את השם. ככל שאנחנו מכניסים את הכוונה הזאת בתוך חיינו, במילא, כמובן אנחנו נמנעים מכל אנשים כרגע שאנחנו נלמד, אבל המטרה היא בעצם לא להפחיד. המטרה של אדמו"ר הזקן כאן במה שאנחנו הולכים ללמוד, שכאן זה פרק מאוד באמת מיוחד ובאמת אפשר לומר נדיר, כי בחסידות לא כל כך מדברים על אנשים. השיטה של החסידות היא בעצם להעצים את גדולתו של הקדוש ברוך הוא, או להעצים, הוא עצום, בעצם ללמוד על גדולתו של הקדוש ברוך הוא, על הנשגבות, על המעלה. ככל שאנחנו בעצם מכירים בגדולתו של השם, ככה אנחנו מכירים כמה אנחנו במקום שאנחנו כלום בעצם, כמה שאין כלום חוץ ממנו. וברגע שאנחנו מבינים את זה, ועל הקשר של העצמותי, המהותי של יהודי בין הקדוש ברוך הוא, במילא יש את מתעורר הרצון, ואחרי שכן דווקא להישאר קרובים וקשורים עם הקדוש ברוך הוא, וזה גורם שבמילא יהודי לא רוצה להישאר נפרד מהשם. וזה בעצם מונע אותו מלעשות עבירה, או הפוך, גם להתכוון שמה שהוא עושה בעצם יישאר מחובר להשם ולא ייפרד ממנו, כי הוא יודע שעל ידי המעשים האלה, מה אנחנו לומדים בתניא? בעצם שעל ידי המעשה כזה או אחר, הכי פשוט, הכי מותר, אוכל למהדרין, כן? במהלך שגרה יומית, אנחנו באים לצהריים, רעבים, אנחנו צריכים להמשיך, יש לנו ילדים לגדל לחינוך יהודי, יש לנו דברים לעשות, להביא פרנסה כדי לקנות ספרים יהודיים, כדי לשלם את החינוך הכשר, כדי להביא אוכל כשר, כל אלה דברים שמצריכים בסופו של דבר, בסוף כוונה. וכשאנחנו מחוברים לרעיון הזה הכי עמוק ולנשמה שלנו, אז בעצם אנחנו יותר מכוונים להגיע למחשבות האלה. אבל אז מה קורה כשיהודי מתבלבל? מתבלבל, למה? חז"ל אומרים, אין יהודי עובר עבירה, אלא אם כן נכנסת ברוח שטות. בעצם הסטטוס של היהודי הטבעי זה נפש, יש לו נפש בהמית שהיא נמשכת רק לתאוות מותרות. אדמו"ר הזקן אומר גם, זה רק תאוות שמותרות. בעצם יצר הרע יהודי, אין לו משיכה לדברים אסורים. ואיך קורה מצב שיהודי עולה לו מחשבות לדברים אסורים? אנחנו לא מדברים רק על תאוות באיסור, או חס ושלום עבירות קשות באיסור, זה יכול להיות גם דברים פשוטים, לפעמים גם לרחל על השני, ולפעמים גם דברים אין אדם, יש 3 דברים שאדם לא נמצא מהם כל יום, ערעור עבירה, אבק לשון הרע, זה דברים שבעצם אנחנו זקוקים להרבה עזרה וסיוע, כדי לא להיכשל בהם. אדמו"ר הזקן אומר כאן בתניא ככה, הוא אומר מכל מקום קודם שחזר לקדושה, כשיהודי אוכל משהו, אוקיי, שהוא דבר היתר, אבל לפני שאמרנו, כמו לפני שהוא חזר לקדושה, מה קרה? הוא הוסיף רחב וקליפה, באותו רגע הוא נפל לקליפות. הוא אכל את זה לשם תאווה ולא לשם שמיים. וגם אחר כך, אדמו"ר הזקן אומר, הרשימו ממנו נשאר דבוק בגוף. זה נשאר דבוק בגוף שלו. להיות כי מכל מאכל ומשקה נעשה תכף דם ובשר מבשרו. ולכן צריך הגוף לחיבות הקבר. נקותו ולתארו מטומאתו שקיבל בהנאת העולם הזה. ותענוגיו מטומאת קליפת נוגה ושדין יהודין, אלא אם כן, מי שלא נהנה מעולם הזה, כל ימיו, כרבינו הקדוש. הסברנו בשיעור שעבר מה העניין של רבינו הקדוש, שיש בזה איזה שמץ. בעצם צדיקים אוכלים את זה באמת, הם לא מרגישים את הטעם, לא נהנו מזה. ולכן אדמו"ר הזקן הביא כאן כרבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא לא נהנה לפני שהוא נפטר, כתוב שהוא הרים את 10 אצבעותיו, הוא היה עשיר גדול, כל התענוגות היו על שולחנו. אנחנו מדברים על מי שחיבר את 16 סדרי משנה, העלה את הכתב. זה נשיא בעם ישראל, והיה חלק מאוד מאוד גדול בתורה שבעל פה שהעלה אותה על הכתב. כי טען בעצם שזה הרגע עת לעשות להשם הפר תורתך. זה היה אמור להיות תורה שבעל פה, אבל הוא ראה שזה עומד להישכח מעם ישראל. וכל המעדנים כתוב שהיו מצויים על שולחנו, הוא והקיסר שהיה בזמנו. על שתיים היו מעדנים בכל השנה, מה שהאנשים היה להם רק בחורף, להם היה גם בחורף וגם בקיץ. וכן להפך. ולפני פטירתו הרים 10 אצבעותיו ואמר, ריבונו של עולם, ידוע לפניך שלא נהניתי מהעולם הזה אפילו כאצבע אחת. העניין הוא דווקא בהנאה, כי הוא לא נהנה, הוא לא הרגיש הנאה, הוא לא הרגיש טעם, הוא באמת עשה את זה לעבודת השם כדי להיות חזק ולעבוד את השם. ומצד שני, יש הערה מהרבי הרש"ב בעניין הזה, שבאמת למה האדמו"ר הזקן מביא את זה בתניא? הרי זה ספר של בינונים, לא ספר של צדיקים. כדי באמת להסביר לנו שיש לנו בעצם איזשהו חלק בעניין הזה. כל עם ישראל שייך העניין הזה שלא ליהנות. אף על פי שבאמת הוא מרגיש את הטעם, כי בכל זאת הוא לא ברמה של צדיק, הוא בדרגה של בינוני שיכול להגיע. והנפש הבאמית היא הדומיננטית, היא זאת שהוא חווה אותה באמת בצורה יותר משמעותית מהנפש האלוקית.
ולכן הוא כן מרגיש את הטעם. אי אפשר להגיד שהוא לא מרגיש את ההנאה בצורה כזאת או אחרת. כמה שהוא יותר מכוון והוא יותר נזכר לחבר את עצמו למשמעות הפנימית של כל דבר שהוא משתמש בו בעולם, כמובן שאז הוא כבר פחות מרגיש את הטעם כמו אדם שבכלל לא מכוון ועושה את זה באמת לשם תאווה. אבל עדיין הוא מרגיש את הטעם ואת ההנאה. ולכן ככל שהוא יותר מכוון, אדמו"ר עכשיו אומר, עצם זה שהוא כיוון, זה כשלעצמו בעצם מסיר ממנו את העניין של הרשימו בגוף. את העניין שבאמת הוא נהנה מזה. כמו כאילו הוא לא נהנה מזה. כאן אדמו"ר זקן ממשיך ואומר, רגע, כאן זה על העניין של הנאות בגוף. שזה ברמה מעשה, הוא אוכל, ברמה של מעשים. הוא עשה דברים בהיתר ונהנה מהם, וברמה הזאת צריך חיבוט הקבר. לא מספיק כי זה נשאר הרושם, נשאר הלכלוך על הגוף. עכשיו אדמו"ר זקן מסביר רמה אחרת של מעשה שיהודי עלול לעשות. ועל דברים בטלים בהיתר, בעצם יש כל מיני דיבורים. כל היום שלנו סובבים בכל מיני דיבורים שאנחנו עושים, זה חלק מאוד מאוד דומיננטי בחיים שאנחנו מדברים כל מיני דיבורים. אדמו"ר זקן מציין כאן עניין מאוד ספציפי, דברים בטלים בהיתר. קודם כל, כמובן זה לא דברים של ליצנות, רכילות, לשון הרע, אלא ממש דברים כמו מה היה אתמול דווקא באירוע ההוא, ואיך היה בחתונה, ואיך היה כל מיני דברים שאנחנו שואלים על מה שהיה ואיך היה וכמה היה, לאו דווקא אם להיכנס לפרטים או לשון הרע. ממש דברים בהיתר, אבל מצד שני הם בטלים. אין בהם צורך, מה הכוונה בטלים? שאין בהם צורך לעבודת השם, סתם. אז זה, אדמו"ר זקן אומר ככה, כגון עם הארץ, ניתן גם דוגמה, כגון עם הארץ שאינו יכול ללמוד, בעצם יהודי שהוא ברמה כזאת שהוא לא יודע כתיב, והוא לא יודע לקרוא ולא יודע לכתוב ולא יודע לקרוא, ממש עם הארץ שבקושי ללמוד יכול, ברמה של הבנה. גם הוא, ואפילו, זאת אומרת, קל וחומר אדם שכמעט היום אין אדם שלא יודע להגיד פסוק, לקרוא פסוק, ללמוד משהו על התורה. זאת אומרת, כגון המעט שאינו יכול ללמוד, צריך גם אפילו הוא לתאר נפשו מתומה זו דקליפה זו על ידי גלגולה בכף הקלע, כמו שכתוב בזוהר פרשת בשלח דף נ"ט. בעצם כאן מדובר על סוג של לכלוך הרבה יותר נעלה ומשמעותי. זה אמנם דברים בטלים, דיבורים בטלים, וזה בהיתר. מצד שני, זה כבר תומה שהיא לא בגוף, היא כבר בנפש. היא בנפש. היא פוגמת בנפש האלוקית שלה. בעצם היא מורידה את הנפש הבהמית לאן, אמרנו, בשלוש קליפות הטמעות באותו רגע. כי אין שום צורך בזה. כשאמרנו, כל מה שאין בו צורך לעבודת השם מה קורה, אין לו אמצע, הוא פשוט יורד למטה. וכן להפך, יכול לעלות למעלה, אם יש בו צורך לעבודת השם. ואם כך, ואמרנו שהנפש האלוקית מלובשת בגוף, שהגוף, מה מחיה, מה מקיף אותה, מה נמצא בתוכה, הנפש הבהמית, אז לכן היא מתלבשת בנפש הבהמית, בעצם בכמה לבושים, לא רק בגוף, אלא גם בנפש הבהמית, וכשהנפש הבהמית יורדת, היא מורידה גם את הנפש האלוקית, לכן גם הנפש האלוקית, באיזשהו רובד, והוא הרבה יותר חיצוני, בגלל שזה דיבורים בהיתר, גם היא מתלכלכת, בעצם גם היא נטמאת. ומה קורה? אז איך מלקים אותה מהלכלוך? שגם פה תשובה לא מעילה, כי זה נדבק בה. אפילו שאחר כך היא חוזרת ועובדת את השם, וכבר לא יותר מדברת, אבל עדיין נדבק. מה עושים? זה לא יצא. אז זה אומר אדמו"ר זקן, כשהיא מגיעה למעלה, היא צריכה להתגלגל בכף הקלע. מה זה כף הקלע? כף הקלע, גם פה לא נעריך אין עניין, אבל הרעיון שלה בעצם, זה מידה כנגד מידה. בעצם פה היא דיברה דיבורים בטלים, סתם בלי צורך, במקום באמת ללכת לשיעור תורה, ללמוד איזה דבר תורה, או משהו שהיא יכלה לעשות באמת לצורך עבודת השם, היא יכלה לדבר בזה. אז בעצם מצד אחד שמים אותה בכף, שבעצם מעבירים אותה מצד לצד. מצד אחד היא נמצאת בגן עדן, במקום מאוד מאוד נעלה, שזה דבר מאוד נעלה ונשגב לנשמה, היא מרגישה טוב וקדושה ויוקר. ומצד שני, באותו רגע גם זורקים אותה בכף הקלע, זורקים אותה בעצם לצד הכי נחות, שם בעצם מראים לה כאילו כמו שהיא, כאילו חשה כמו שהיא באמת חובה כרגע את הרגע שהיא דיברה דברים קטנים. וכאילו עושים ממנה צחוק, וזה צער מאוד מאוד גדול לנשמה. וזה בעצם המידה כנגד מידה, כדי לנקות מהדיבורים קטנים בעצם. בעניין הזה של חיבוט הקבר וכף הקלע, דיבר הרבה, יש כמה דברים מאוד מאוד מעניינים שראיתי על העניין הזה.
בעצם אנחנו שואלים את עצמנו, עוד לא המשכנו להגיע, יש עוד כמה דברים מאוד מעניינים שאדמו"ר הזקן אומר כאן, על דיבורים אסרים, וזה כבר דברים עוד יותר שמתאמים ברמה יותר גבוהה את הנפש, ברבדים יותר פנימיים. שאז אדמו"ר הזקן אומר כאן, לא מספיק רק חיבוט הקבר וכף הקלע, אלא גם צריך ממש לרדת לגיהנום, שם זה כמו מכבסה רצינית, ככה 5 כוכבים שצריך ממש לחבס בצורה מאוד משמעותית, כי באמת הטומאה היא מאוד מאוד פנימית, ואי אפשר להוציא את זה רק מניעור הבגד, כן? אם אנחנו ממשילים את זה באמת למכונת כביסה. אבל רגע נתבונן שנייה בעניין של חיבוט הקבר כף הקלע, אז לכאורה נשמע מה, אז אין... הרי ביהדות אנחנו תמיד מאוד אוהבים להגיד, תמיד יש הזדמנות שנייה, לא יכול להיות. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, לא סתם הוא הביא אותנו כאן לעולם. ובסוף התורה ניתנה כאן לבני אדם, כן, עם יצר הרע, לא צדיקים שהם כמו כמלאכים, שמרגישים רק את הנפש האלוקית. הרי רוב בני אדם הם לא צדיקים. הקדוש ברוך הוא ברא את רוב עם ישראל דווקא כמי שיכולים להגיע לדרגה של בינוני בעצם, שיש להם יצר הרע ומלחמה פנימית והתמודדות תמידית, וכל אחד גם הקדוש ברוך הוא שם אותו במשפחות כאלה ואחרות, והעביר אותו איזשהו דרך בחיים שהיא שונה. אז אם ככה, אז לכאורה אז כאילו מה נגיד, זהו, זה לא יכול להיות. גם פסח שני בעצם אנחנו רואים שהוא מלמד אותנו שאין דבר אבוד, כל דבר יש לנו יכולת לתקן. מצד שני, כאן כתוב שאין תשובה מועילה. לא כתוב בפרק עצמו, כתוב בהערות של התניא, באמת שהתשובה גם לא מספיק כדי לנקות מהטומאה שנדבקה בגוף, בנפש, ולכן צריך לדברים האלה. אז ראיתי במקומות אחרים שהרבא כותב, יש ספר שהרבא כתב, קוראים לו היום יום, בעצם זה אמרות, פתגמים יומיים די קצרים, שחסידי חב"ד כל יום אומרים אותם, משתדלים להגיד אותם, כל יום, את היום יום היומי. יש לזה איזשהו עניין ביום עצמו, לפי התאריך. אפילו יש איזה שתי פתגמים כאלה, שהרבא מסביר דווקא העניין של חיבוט הקבר וכף הקלע. איך באמת ניתן מה היצא בעצם להיפטר מחיבוט הקבר וכף הקלע? מה היצא באמת לצאת מהמקום הזה? לכאורה איך אפשר לנקות ולזכך את הנשמה כבר פה, בלי שהיא תצטרך לעבור את כל העניין. אז באמת ראיתי כמה דברים מעניינים. אחד, זה באמת הפתגם הזה, הרבא, חוזרת לתניא, הרבא מדבר שהעצה בעצם, ככה הרבא אומר, לזכך את העולם ולתקן אותו ולהעלות אותו, זה דווקא שיהודי הרבה באותיות התורה והתפילה בתהילים, משניות ותניא בעל פה. שהוא בעצם יגיד אותם כל הזמן, שיחזור עליהם. כל רגע פנוי שהוא יכול, שהוא מסוגל, פשוט להגיד אותם. לכן חשוב שכל יהודי יהיה בקיא בכמה פסוקים מתהילים, פרק מתהילים, כמה פרקים אפילו, מה טוב, בתניא, במשניות, בתהילים, ויחזור עליהם בעל פה עם עצמו כמה פעמים, כל זמן שהוא יכול, כי זה בעצם גם מציל את עצמו, את נשמתו, מחיבוט הקבר וכף הקלע, גם וגם, וגם באמת מעלה ומזכך אותו ואת העולם כולו, ומכין אותו לביאת משיח. ראיתי עוד משהו מעניין על העניין הזה של חיבוט הקבר, שגם חסידים נוהגים להגיד בתפילת 18, כשמתפעלים תפילה, יש תפילת 18, בסוף יהיו לרצון עם רייפי, יש פסוקים ממש לקראת הסוף, עושה שלום, יש יהיו לרצון, ולפני זה ממש אומרים, יש לכל יהודי פסוק, מי שלא יודע יכול ללכת ולשאול באמת מה הפסוק, ששייך לו, אפשר למצוא את זה, זה מאוד פשוט, זה לפי השם, האות שהוא מתחיל אז מוצאים פסוק, והאות האחרונה של השם שלו גם אז מוצאים פסוק, וזה הפסוק שלו. סליחה, הפסוק הוא צריך להתחיל ולהסתיים באותיות שהשם שלו מתחיל ונגמר. ובעצם כשאדם אחרי 120 שנה נפטר, אז בא מלאך המוות ושואל אותו לשם שלו. הוא לא אומר את השם שלו, מה הוא אומר? את הפסוק הזה. ואיך הוא זוכר אותו? על ידי שהוא כל יום בתפילת 18. הוא אומר את זה, לפני יהיו לרצון, זה בעצם סגולה לזיכרון בזמן שאחרי פטירת האדם, הנשמה כבר יכולה לשלוף את זה ולהגיד את השם שלו. יותר מזה, חסידים גם נוהגים להגיד את השם של הרבי, בעצם את הפסוקים של השם שלו באמת, וזה כדי להזכיר בעצם שהם שייכים אליו, את הקשר שלהם איתו. עוד משהו מאוד מעניין שראיתי דווקא מאדמו"ר האמצעי, משהו שבאמת גיליתי, שאדמו"ר האמצעי מצאו בכתב יד קודשו, שהוא מספר בעצם שהוא ראה מהרדב"ז, שכותב שמי שקונה איזושהי נחלה של ד' אמות בעיר חברון, עיר הקודש, ניצל מחיבוט הקבר.
הוא בעצמו, ספר שהוא בעצמו, יש לו בית כנסת שם שהוא קנה. המור האמצעי. דבר מאוד מאוד מעניין. אז נחזור רגע לנושא ונראה רגע, באמת יש דברים קצת יותר עמוקים ונראה עד כמה הם משפיעים. אפילו דיבורים אסורים. עוד יותר דיבורים אסורים. כמו ליצנות ולשון הרע וכיוצא בהם. כן, כל אלה הם אסורים על פי התורה. וכשיהודי שוב מתבלבל וטועה וחוטא בהם, חס ושלום, מה קורה? הדיבורים האלה, הרי אנחנו יודעים, בגלל שסיפרנו שהעולם הוא מחולק, מאיפה הם מגיעים, מאיפה החיות שלהם מגיעה. היא מגיעה באותו רגע משלוש קליפות התמוהות לגמרי. אמרנו שכל מה שמגיע משם הוא אסור, בעצם הוא קשור שם, הניצוץ שלו האלוקי קשור שם. ולכן, כשיהודים מדבר דברים כאלה, מוזק כאן אומר, אין כף הקלע לבדו מועיל לתאר ולהעביר תומתו מהנפש, רק צריכה להירד לגיהנום. בעצם העניין הזה, יש כאן יסוד מאוד עמוק. הדיבורים, מאיפה הם מגיעים? למדנו על הנפש הבהמית, שהיא בעצם, יש לה 4 יסודות, זה המקור שלה. יש אש, רוח, מים ואש. והדיבורים, כשאנחנו מדברים, יוצא לנו אבל מהפה. זה רוח. ולכן כל הדיבורים מגיעים מיסוד הרוח. ויסוד הרוח של הנפש הבהמית, כשהיא מדברת דברים אסורים, היא בעצם מורידה את הלבושים, לבוש הדיבור, היא מורידה אותם לשלוש קליפות התמוהות. אז היא מורידה גם את החלק הזה שלה, היא מורידה גם את הנפש האלוקית. אבל איפה זה נוגע? מה זה היסודות האלה? זה מגיעים במידות של הנפש הבהמית. למה אנחנו מדברים על כל הנושא של יסודות? כדי להגיד שאיפה היא פוגמת ברגע שהיא מדברת את הדיבורים הפתלים האלה, את הדיבורים האסורים האלה, היא פוגמת במידות, ברגשות, בחלק של המידות של הנפש הבהמית. אמרנו שהנפש הבהמית מורכבת כמו הנפש האלוקית, יש לה, כמובן להבדיל, זה שני דברים שונים לחלוטין, המערכת והמטרות שלהם, אבל הם כאילו בנויים כאותה מערכת, שיש מידות ויש שכל, 7 מידות ושכל. אז פה איפה היא פוגמת? במידות שלה, של הנפש הבהמית. וכנ"ל גם היא מטמאה באותה מידה גם את הנפש האלוקית שבתוכה. ולכן כאן כבר לא מספיק כבר ניעור, כי עניין של כף הכלב וחיברות הקבר זה כבר, אדמו"ר זקן מסביר, זה כמו לנער את הבגד מאבק, ורק אז אפשר להתחיל למרק ולהכניס אותו לכביסה ככה שיעבור שטיפה. לפעמים צריך שטיפה קרה, לפעמים שטיפה חמה, לפעמים צריך כל מיני חומרים מאוד מאוד מסוימים כדי ממש לנקות, כי זה ממש חדר לתוך הבגד. וככה הנושא של דיבורים אסורים, בעצם זה דברים שאסור לעשות אותם על פי תורה, ולכן זה דברים שאדמו"ר זקן אומר, זה כבר לא מועיל, וצריך לרדת לגיהנום, שם זה מכבסה ממש רצינית, עם חומרים וכל מיני דברים שפה כבר אדמו"ר זקן מבאר. הוא אומר, כן, מי שאפשר לו לעסוק בתורה ועוסק בדברים פתלים, אין כף הקלע לבדו מועיל לנפשו, למרכה ולזככה. רק עונשים חמורים שמענישים על ביטול תורה בפרטות. מלבד עונש הכללי לכל ביטול מצוות עשה, מחמת עצלות בגיהנום של שלג, כמבואר במקום אחר. בעצם, כאן מסביר אדמו"ר זקן, העניין של, מה הכוונה שהוא דיבר דברים אסורים? הוא בעצם ביטל מצוות עשה, באותה מידה הוא גם עבר על מצוות עשה. כן, בזמן הזה שהוא מדבר דברים אסורים, יכל לדבר דברים קדושים, דברי תורה, לעסוק בדברי תורה, ללמוד אותם, לדבר אותם. יכול גם לדבר דברים שכן מועילים לעבודת השם, שמותרים ומועילים לעבודת השם. אבל פה באופן ספציפי יש מצווה, ודיברת בה, מצווה של לימוד תורה. והלימוד תורה הוא כל כך נעלה עד שכתוב עליו, חז"ל אומרים עליו תלמוד תורה כנגד כולן. ובגלל שעוון ביטול תורה, בעצם ביטול מצוות עשה, כן לעשות אותו. מה זה מצוות עשה? לעשות, לדבר, ללמוד. ובגלל שתלמוד תורה כנגד כולם, בעצם זה משהו שהוא מצווה שהיא כנגד כל המצוות, לכן העוון של ביטול של המצווה הזאת היא מאוד גדולה. לכן העונש של הספציפי יש לה עונש מאוד מאוד חמור מיוחד. וכאן אדמו"ר זקן אומר, מלבד זה יש גם עונש כללי. כללי, כל מי שמבטל מצוות עשה, לדוגמה, יכל לעשות חסד ונמנע מלעשות. יכל לעשות איזושהי מצוות עשה, שוב, תורה, כל דבר שהוא יכל לעשות אותה, והוא נמנע מלעשות, הוא כאילו ביטל אותה, יכל לעשות. אז כאן נותנים לו גיהנום של שלג, בעצם הוא חטא, הוא בעצם טימא את הנפש שלו. כן, זה בעצם עבירה, הוא עבר,
כן? ולכן הוא טימא משל הקליפות הטמאות. מה זה העבירות? כל העבירות האלה מגיעים משל הקליפות הטמאות, ולכן זה מטמא את הנפש. זה מטמא כל כך שזה חודר פנימה מאוד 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 עמוק. אז על הביטול, מה זה הביטול מצוות עשה? הוא יכל לעשות, למה הוא לא עשה? למה הוא לא עשה? אז מכמה סיבות, יכול להיות שהוא באמת, הרעיון הכללי בעצם שהוא ביטל, כי היה לו קרירות לעניין. כרגע הוא מחומם על עניינים של דברים ביתר כמו תאוות, או שהוא מחומם על דברים של אפילו אסורים חס ושלום. היה לו חום לעניין הזה, וקרירות לתורה ולמצוות. ולכן הוא ביטל אותה. אז לכן, כאילו, מידה כנגד מידה, נותנים לו כאילו גיהנום של שלוש, בעצם לנקות ולזכך את אותו עניין שהוא פגם בו. ולהפך גם, בעניין של התחממות לעבירה שהוא עבר על מצוות לא תעשה. ושם הוא כאילו התחמם לעשות, הוא בעצם הלך והתחמם לעשות, לכן שם נותנים במקום אחר, כן, גיהנום של כאילו, של אש. מה כל הפירוט הזה? לכאורה נשמע עמוס, קשוח, מה כאילו... כמובן שבעניינים האלה, שאנחנו מדברים על מצוות, שיהודי עובר על מצוות, אז כאן באמת נכנסת עניין של התשובה, היא תשובה באמת, תשובה נכונה ועוד יותר תשובה מאהבה, שבאמת זדונות נעשים לה כזכויות, באמת הוא יכול להפוך את כל מה שהוא ביטל ולא עשה, או שחס ושלום עבר על מצוות עשה, יכול באמת להפוך אותם למצוות. אבל קודם כל באמת להבין עניין יסודי. מה זה כל האנשים האלה? כאילו מה? הקדוש ברוך הוא כאילו מחכה לנו בפינה להעניש אותנו? כאילו זה נשמע כאילו כל מקום שלא נלך מחכים לנו לאיזה עונש, אבל לא באמת המטרה היא כזאת. ודווקא על פי החסידות, עוד יותר שאנחנו מבינים שפנימיות העונש הוא הרבה יותר עמוק מעניין של ענישה, מעניין של נקמה. כמו למשל שניקח הורים שמאוד עצבניים, שמורידים עכשיו עצבים על הילדים שלהם, וחס ושלום נותנים להם איזושהי מכה, או נותנים להם איזשהו עונש מאוד, מאוד קשוח, מצד זה שהיו עכשיו מאוד מאוד כועסים, רוצים באמת, כן, כמו שאנחנו נוטים כרגע, אנחנו כל כך עוסקים בעניין שלנו, שאנחנו לכאורה יש נטייה לחשוב, רגע מה, זה נשמע כאילו יש פה איזה כעס מאוד מאוד עצום, שצריך להוריד עכשיו זעם וכעס עצום על הנשמה הזאת, שמעלה באמון בהשם ובתפקיד שלה כאן. מצד שני, זה לא באמת הכוונה הפנימית. הקדוש ברוך הוא לא באמת מחכה להעניש אותנו, הפוך, אם כבר הוא מחכה לתשובה שלנו. הקדוש ברוך הוא רוצה שנשוב בתשובה, ולא רק שהוא רוצה, אפילו נותן לנו חיים ארוכים, כדי שנגיע לרגע שבאמת נשוב בתשובה. אז אם כן, מה נמצא כאן? מטרתה של החסידות דווקא, כמו שאמרנו, היא לא באמת להעצים את זה, יש איזושהי חברה של ארגון הלל שהגיעה לרבא באחד הפעמים ונכנסה איתו ליחידות. בעצם אנשים רבנים שעוסקים גם בעניינים של תורה ומצוות ועם יהודים, לקרב אותם, ושאלו הרבה שאלות בנושא של גיהנום ועונש. ושאלו את הרבא בכל מיני עניינים כאלה, אז מה, כאילו הרבא מאמין ביראת העונש? דברים כאלה? אני אסכם ואומר, כי זו הייתה יחידות מאוד מאוד ארוכה של שאלה ותשובה, מאוד מעניין להסתכל בפנים, אבל הרעיון המרכזי של זה שבעצם העניין הזה בעצם יכול, הלמידה, לפחות הספציפית הזאת, כי באמת בחסידות לא מצוי כל כך פירוט על הנושאים האלה בכלל לא, אבל אם כבר נוגעים בזה וכבר שומעים ויודעים, כן, כל יהודי יודע שיש כזה דבר, גן עדן וגיהנום, זה לא משהו שהוא נסתר בעיני אנשים. גם אלה שלומדים חסידות ומונחים להיות חסידים דווקא מתוך שמחה ולא לשרות בעצבות, כן, כי זה דברים שיכולים להביא לעצבות ולייאוש גם. זה בכלל לא הכיוון של חסידות. ואף על פי כן הם יודעים שזה קיים. מה הרעיון? הרעיון שאפילו גם ילד קטן יודע. למה? כי בסופו של דבר הרבי אומר שגם צדיקים גמורים, גם הם היו ילדים וגם הם למדו שיש גן עדן ויש גיהנום. מה הרעיון? שגם לפי ערך של הגיל, גם כשהם היו קטנים, וכל יהודי בפרט, זה יכול לעזור לו באיזשהו מקום, באיזה גיל, להעמידו בהתנהגות ראויה. עצם הידיעה על כמה חמורה העבירה, או כמה חמור שלא לעשות מצוות ולהימשך אחר דברים בטלים וסתם שטויות, זה באמת, בוא נראה כאילו לאן זה יכול להוביל. זה בעצם נותן איזשהו איזון בעצם, בזמנים מסוימים, בגילאים מסוימים, כן, גם האדם, גם כשהוא מבוגר, יש לו זמנים שהוא כאילו כמו נער בראש. ולפעמים הדברים האלה הם בעצם גורמים לו לאיזשהו איזון והתנהגות כראוי. ועניין אחר רגע בחסידות, שהעניין הזה שנקרא יראת העונש, הוא לא באמת מועיל.
כי יראת העונש, חסידות לא מאמינה בזה, זה לא באמת יראת השם. זה יראה מהעונש. בעצם על מה הוא מפחד? הוא לא מפחד מהשם, הוא מפחד על עצמו. הוא מפחד מה יקרה לאור שלו, ומה יקרה אחר כך לנפש שלו, ואיזה איסורים הוא יסבול. אז בעצם ממה הוא יראה? הוא יראה שם הוא יסבול, הוא יראה על עצמו. נפשו, על גופו, הוא יראה מה יקרה לו אחר כך. הפוך, זה רק מעצים כמה יש לו מציאות. שזה ההפך ממה שהחסידות מביאה את האדם להבין, את היהודי, שאין עוד מלבדו בעצם. הרעיון הזה שהכל, גם הוא והנשמתו, נבראו לשם עבודת השם. רק הוא קיים, וברגע שהוא מעצים את העניין הזה, אז הוא עוד יותר דואג לעצמו, הוא לא מפחד מהשם. מתי מפחדים מהשם, מרוממות השם? מתי מגיע ליראת השם? דווקא מהמקום שהוא מבין כמה גדול השם, כמה נשגב הוא, וכמה הוא בטל אל השם. כמה הנשמה שלו בטלה, במקום דווקא החיובי, במקום העצמותי הזה, שהוא חלק ממש מהשם. והוא הכל, אין משהו אחר חוץ מהשם. והעניין של עונש, אפשר ללמוד את זה גם מעניינים של, שוב, כמו שדיברנו, בעצם חינוך. אנחנו רואים שהורה באמת שנוהג נכון בחינוך. אנחנו לא יכולים להגיד שהורה כל התרבות המערבית שמביאה את הרעיון של מתרנות, כאילו, כן, ניתן לו שכל מה שהוא יעשה זה טוב, שיבחר. באמת, אגב, אני אספר גם מעצמי. אני ראיתי שבמהלך השנים שניהלתי גן, כמה שנים ניהלתי גן, לילדים קטנים ממש, כן, עד גילי 3.5, וראיתי כל מיני הורים שהגיעו אליי, וזה היה ממש רחב לקהל הכללי. וזה היה מאוד מעניין לראות הורים שבחלקם פשוט נותנים לילד מתרנות מאוד גבוהה, ורואים את התוצאות כבר מגיל קטן. הילד מאוד מאוד מבולבל, הוא בעצמו לא יודע את הגבולות. לכאורה ההורים חושבים שזה כל כך טוב וכל כך נעלה לתת לילד לבחור. בואו נראה, יש לו הרי, הם בגישה כזאת שלילד כבר יש נטיות טבעיות, זאת אומרת, אם הוא נמשך למכוניות מעולה, צריך לתת לו את זה וצריך לאפשר לו את זה. עד כדי כך אני זוכרת שאחד מהפעמים שאלו אותי, תגידי, בגן שלך יש לך את האפשרות שאת מאפשרת להם, בעצם יש איזשהו שלב ראשוני של אבחון, כאילו רואים מה הילד נמשך, ואז מקטלגים אותו לאיזושהי קבוצה ומאפשרים לו להיות הרבה מהתחום הזה שהוא נמשך אליו. תראי, יש כמה קטגוריות וצריך לאפשר לו להתנסות בכולן. כל זה ביחד בונה אותו, לא צריך לתת לו רק את הדבר המסוים הזה. זה פחות היה הגישה שלי, הסברתי את הרעיון העומד מאחורי זה, אבל הרעיון הוא שבאמת נותנים איזושהי לגיטימציה, ואפילו ממש רואים איך הילד באמת מאבד את הגבולות של עצמו, הוא לא יודע איפה הוא צריך לעצור. כי מבחינתו הכל מותר, נותנים לו את חופש הפעולה, חושבים שזה מה שיבנה את הילד, הוא יבחר מה נכון לו. עכשיו, הסתכלות מאוד פנימית, איך אפשר לתת לילד השכל שלו עדיין לא יתפתח, ברמה שהוא אפילו לא יודע האם האוכל שהוא הולך להכניס כרגע הוא אוכל או אפילו רעל, ברמה מאוד בסיסית. בטח לא האם האוכל הזה הוא טוב לבריאות שלו לטווח הרחוק או לטווח הקרוב. דווקא שם מאוד מעניין שהם מאוד מאוד מקפידים לאכול בריא, ושם כן בוחרים עבורו. ובכל מה שקשור לגבולות המשחק וגבולות חברים וגבולות של עצמו, של הגוף, איפה כן, איפה לא, איפה לעצור, שם נותנים הרבה מתרנות. אותו דבר כאן, כשנשמה מתבלבלת ויש לה מתרנות מאוד מאוד גבוהה, אין את הגבולות האלה של כאן את עוצרת, כאן זה כבר לא בשבילך, כאן זה מדרדר אותך לעמקים. כמו שאם אוכלים יותר מדי עוגות, איפה אנחנו נלך? מחלות רבות יכולים להגיע לאדם. אז מה, תגידו שזה עונש? זה לא עונש, זה תוצאה. זה פשוט תוצאה של טבע, שקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, ככה הוא רוצה שזה יהיה. יש בעצם תוצאות לדברים שהם לא טובים, שהקדוש ברוך הוא החליט שככה העולם יהיה. כל דבר יש את הגבול שלו, את המטרות שלו, ואת התכלית ואת המטרה שלשמה הוא נועד. כל אדם היום מחפש משמעות. למה הוא עושה את הדבר הזה? למה הוא צריך ללכת כל יום לעבודה? למה הוא צריך לחנך את הילדים? איך הוא מחנך את הילדים? איזה משמעות הוא מחדיר לחינוך שלהם? המשמעות הזאת היא זאת שהיא נוסחת בו את הרצון הזה באמת להעמיד את הילד על הגובה. להעמיד את הילד על הגובה. זה באמת ללכת עם המשפט, חסך שבטו, שנא בנו. לפעמים כן, צריך לתת לילד את הגבולות, והגבולות האלה לא תמיד נעימים לילד. אפשר להגיד כשאנחנו עוצרים את הילד מלשחק, באמת זה לא נעים לו. זה אפילו עונש שבשביל ילד זה עונש מאוד גדול. לעצור את המשחק, אם זה במחשב או משחק שהוא מאוד מאוד אוהב. או לא ללכת אצל חברים בגילאים יותר מאוחרים. זה עונש מאוד גדול. מצד שני, אם אנחנו מבינים שהילד הזה חרג לדוגמה מהשעות שהרשנו לו ללכת, אין לנו ברירה אלא להעניש אותו מידה כנגד מידה. אבל אם ההורה הזה יחליט שהוא יעניש אותו אתה שבועיים לא תלך לבריכה, בגלל שהוא איחר מלחזור אצל חבר בשעה-שעתיים,
והוא לא עמד בהסכמים של הזמן. אז זה באמת עונש חסר פרופורציה, זה באמת עונש שהוא לא קשור. עונש שאין לו את המידה כנגד מידה, ובמילא כאן באמת יש את המקום של להוציא זעם, להוציא כעס, או אולי באמת להעניש חזק, כדי שככה ילד יבין טוב טוב מה מדובר, אבל לא באמת הילד יבין. הפוך, אם כבר יחשבו שבאמת שונאים אותו, אחד או שלום, אז באמת גם פה המשמעות העמוקה והרעיון העמוק של העניין של העונש, שגם אנחנו לא נקרא לו עונש, שמידה כנגד מידה, וגם פה רואים בצורה מאוד מדויקת, אדמו"ר הזקן באמת מסביר כאן איך באמת מידה כנגד מידה, איך היא בעצם עוברת תהליך של ניקוי בדיוק במקום שבו היא פגמה, הנשמה כאן בהיותה כשהיה לה את הבחירה. ובאמת ככה בעצם מעלים אותה בגובה, ויכולים לשחרר אותה מכל הפגמים וכל התאומות וכל הדברים שמלכלכים אותה כדי להיות טהורה כמו שהיא הייתה, ובאמת יכולה עכשיו לעלות לגבהים ולהגיע באמת לגנת מזוכחת. כי אם לא, היא לא יכולה לסבול יותר, זאת אומרת, היא לא יכולה במעמד שלה, בכל הלבושים המלכלכים שהיא כרגע נמצאת בהם, היא לא יכולה להיכנס ככה. לכן היא חייבת לעבור תהליך של ניקוי, וגם פה, כמו שהיה לנו קודם, יש כבר פה לאדם את הבחירה, כבר פה להציל את עצמו, ובאמת להביא את עצמו למקום הרבה יותר מזוכח ונעלה, בלי לעבור את המקומות האלה אחר 120. כמה גדולה היא הבחירה של היהודי, כאן בעולם הזה. איזו עוצמה יש לנפש האלוקית שלו, כשהיא מכריחה את הנפש הבהמית שלה לקיים את המצווה. כי בלעדיה, כמו שאמרנו, היא לא הייתה יכולה לקיים את זה. היא זאת שפועלת, עם הנפש הבהמית היא פועלת, והיא מעלה אותה ביחד, כמו שלהפך, היא מורידה אותה איתה ביחד. כאן אדמו"ר הזקן אומר, יש כאן רמה הרבה יותר גבוהה של טומאה. כן העוסק בחוכמות אומות העולם, בכלל דברים בטלים, יחשב לעניין אבון ביטול תורה, כמו שכתוב בהלכות תלמוד תורה. ועוד זאת, יתרה טומאתה של חוכמת האומות על טומאת דברים בטלים, שאינו מלביש ומטמא רק המידות מיסוד הרוח הקדוש, כמו שאמרנו עכשיו, שבדיבורים אסורים הוא טימא את, ובדברים בטלים הוא טימא את היסוד הרוח שבנפשו האלוקית. בטומאת קליפת נוגה שבדברים בטלים הבאים מיסוד הרוח הרע שבקליפה זו בנפשה הבהמית כדליל, ולא בחינת חוכמה בינה דעת שבנפשו, מאחר שהם דברי שטות ובורות שגם השוטים ועמי הארץ יכולים לדבר. כן, מה שאין כן בחוכמות האומות הוא מלביש ומטמא בחינת חוכמה בינה דעת שבנפשה האלוקית בטומאת קליפת נוגה שבחוכמות אלו שנפלו שמה בשבירת הכלים מבחינת אחוריים של חוכמה דקדושה כידוע ליודעי חן. כאן אדמו"ר הזקן מסביר בעצם יש כאן משהו טומאה הרבה יותר גבוהה מזה של דברים בטלים. בעצם דברים בטלים אמרנו זה מיסוד הרוח של הנפש הבהמית שמטמאה את היסוד הרוח של הנפש האלוקית, ששם זה המידות. כאן כשיהודי עוסק בלימוד, הכל בסדר? כשיהודי עוסק בלימוד של חוכמות אומות העולם, כן, כמו שהיום אנחנו קוראים לזה לימודי חול, אז בעצם הוא מטמא לא את המידות, הוא מטמא את החוכמה בינה דעת שבנפשו. אדמו"ר הזקן מסביר איך זה יכול להיות, כי ביסוד, כשהוא דיבר דברים בטלים, הרי גם שוטה, אדמו"ר הזקן אומר, גם מי שאין לו שכל אפילו יכול לדבר את הדברים הבטלים האלה. לכן זה גם ראיה, בעצם זו הוכחה שזה לא קשור לחוכמה בינה דעת שבנפשו האלוקי. מתי כן? כשהוא מתחיל ללמוד חוכמות האומות, איזה חוכמות שמקליפת נוגה, דברים מותרים. כן, אנחנו מדברים על כל מיני חוכמות של חישובים, פילוסופיות כאלה, ומתמטיקות, ופיזיולוגיה וביולוגיה וכוכבים, וכל מיני דברים שחוכמות האומות העולם שהם יצרו, אבל בדברים של יותר. כמובן, כל מיני דברים שקשורים לעבודה זרה ולכישופים ולדברים שהם אסורים, זה כבר לא מקליפת נוגה, לא על זה אדמו"ר הזקן מדבר, זה בכלל טומאה עוד יותר עמוקה חשוכה, שמביאה באמת את הנפש האלוקית עוד יותר. אם זה מביא, אז בכלל. אדמו"ר הזקן מסביר כאן שהעיסוק בהם באמת מטמא את הנפש מאוד מאוד מאוד. ומאיפה מגיעים החוכמות האלה? החוכמות האלה הרי אנחנו יודעים שאין שום דבר שמגיע סתם ככה. הכל מגיע מאיפה? מהקדוש ברוך הוא. מאור האלוקי, אבל הסברנו שכל מה שקשור לקליפות, מאיפה הוא מגיע? מהרצון החיצוני של השם. כאילו מאחוריים, כאילו השם זרק לאחורה, כי זה לא הרצון הפנימי. הרצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא זה הקדושה, זה הטוב האלוקי, שיהודי יקיים תורה ומצוות. זה שפה, שהוא יהיה פה בעולם הזה התחתון בגילוי, שנגלה אותו.
התורה והמצוות זה הקדושה, אבל מה סתם, כדי שיהיה לנו בחירה, זה החיצוניות. ושמה כתוב שזה לא רק כמו שהסברנו שהעולם הזה נברא באופן של התגלגלות וצמצומים, פה זה כבר לא צמצומים. כתוב שבעצם בחסידות מוסבר שהניצוצות האלה הקדושים מגיעים ממקום מאוד מאוד גבוה, ופשוט הם נשברו. היה איזה שבירת הכלים שם, האורות ככה התפוצצו, נשברו ונפלו. לאן הם נפלו? שם, לקליפות האלה, לקליפת נוגה, ואלה החוכמות האלה שהם מביאים, זה משם, מהשבירת האלה. ודווקא כשיהודי לומד אותם סתם, מה קורה בעצם? יהודי לומד את הדברים האלה, יכול לקרות משהו מאוד בעייתי בעצם. כי כאן זה כבר לא סתם דברים בטנים. דברים בטנים טוב, הוא יכול להגיד, טוב, סתם דיברתי שטויות, אבל בסוף הוא יודע ומבין שמה. בסוף יש לי נפש אלוקית ואני קשור עם הקדוש ברוך הוא, אז טעיתי קצת, דיברתי דברים, קצת שטויות, קצת פטפוטים לא קשורים, אבל בסוף זה לא מבלבל אותו מלהבין שיש הקדוש ברוך הוא אחד ואין שום דבר חוץ מהשם. מה קורה כאן? כשהוא לומד חוכמות העולם, פה הוא כבר מגיע למקום אחר. למה? כי הוא כבר משתמש בחוכמה בינת דעת שבנפשו הבהמית, שמשפיעה על החוכמה בינת דעת שבנפשו האלוקי, מה קורה? הוא לומד, הנה, יש פה עוד מציאות. יש פה חוקי טבע, יש פה פיזיקה, בוא נראה, הנה, פה ככה גדל הצמח, וככה גדל החיה הזאת, ואם עושים ככה וככה דברים, אז הנה, נוצר ככה וככה דברים. הוא בעצם מתחיל להבין שיש כוח לחוקי הטבע, והוא מבין, כן, כנ"ל גם לגבי המזלות, ומה קורה כשבדיוק המזל הזה שם, והכוכב הזה נהיה שם, ובדיוק כשהחודש הזה מגיע, בעצם הוא מבין שיש פה איזושהי מערכת, שחז ושלום גורמת לו להבין שכאילו יש מציאות נפרדת שמנוהלת לבד. וכאן הוא מגיע לתאומה הרבה יותר עמוקה, שגורמת לו כבר לישות, הוא כבר מרגיש שיש עוד משהו, לא רק בעולם שמנוהל לבד, אלא גם בתוכו. הוא מבין שהוא יותר חכם, הוא עושה אותו יותר חכם, אני כבר יותר חכם. אני כבר מבין יותר איך העולם הזה עובד, הוא כבר מרגיש את עצמו הרבה יותר חכם. כבר פה נהיה ניתוק פנימי מההבנה שיש רק נפש אלוקית והקדוש ברוך הוא אחד. שהוא זה שמנהל, כן, את חוקי הטבע, הוא ברא אותם והוא מנהל אותם. גם הדברים שהוא רצה שיקרו באופן כאילו טבעי, אמרנו שעולם זה בלשון ההלם, כי הוא מסתתר בפנים, אבל הוא מנהל. הרי אנחנו יודעים שגם אבן אפילו היא לא מנוהלת על פי עצמה. אנחנו רואים שגם בה יש איזושהי חיות, איזושהי נוריונים כאלה שזזים שם בתדירות מאוד גבוהה. אם ברגע הם יפסיקו, הם לא יפסיקו, אבל זה ברור לנו שהם פשוט לא יהיו. זה מה שמוסבר בתניא בחלק השני של תניא. אחרי נ"ג פרקים, שער הייחוד והאמונה, בעצם העניין הזה שאין משהו שהוא בעצם נברא, חי, מתקיים ללא הוויה אלוקית. הקדוש ברוך הוא נעלם שם בפנים בכוונה, כדי ליצור מערכת טבע של עולם שמעלים על האור האלוקי. תפקידנו בעצם לגלות אותו, אבל לא להתבלבל. אבל החוכמות האלה, כשהוא עוסק בהם סתם ככה, להנאתו, כי זה וואו, זה נחמד, זה טוב, במד פיזיקה, ביולוגיה, מה זאת אומרת, גוף האדם, זה חשוב, איך הטבע ואיך המערכת מתנהלת. אנחנו נגיע לזה. אז גם רצה קדימה, נכון. מרגע עוסקת כמו שזה. היום אנחנו רואים, הרי בסופו של דבר אנחנו רואים כמה זה מעסיק את האנשים היום בכל רחבי העולם. היום יהודי שהוא מסיים, צערנו, כן, יש הרבה שבעקבות כל התרבות המערבית וכל הרעיונות האלה של באמת צריך להיות חכם, צריך להיות עם תואר, צריך להיות... אז בעצם יש איזשהו מסלול כאילו טבעי, שהוא לא באמת טבעי ליהודים. עד כדי כך שזה גם הרוח הזאת, מה שנקרא, נכנסה גם לישיבות ולמקומות שכאילו לא צריכים להיות שם באמת. שיהודי מסיים את הלימודים שלו בהייסקול, קצת עושה חופש והולך עם עוד תואר. אפילו 2 תארים, כאלה ששואפים אפילו גבוה יותר מתואר פשוט. איזה רפואה, איזה משהו כזה כימיה, כן, אבל יש את השם שלו, המדויק, כן? מישהו שהוא כימאי, כן, מישהו שהוא הרבה יותר ברמה מאוד גבוהה, חוקר, פילוסוף מאוד גבוה. זאת אומרת, זה הפך להיות איזשהו סטנדרט שכאילו הוא צריך ללכת לשם. זה מאוד מעניין שהרבא הסביר, היו כמה פעמים, הרי זה לא שאלה חדשה, והיו כמה ששאלו את הרבא, נכנסו לרבא, קודם כל יפה עשו, ולא סתם הלכו ושאלו את הרבא. היה תלמיד בישיבה, שלמד בישיבה אחרת, שם למדו גם לימודי חול וגם לימודי קודש, אבל בבין הזמנים הלך לניו יורק ולמד בישיבה ב-770 שם.
בין הזמנים זה בעצם חופשה, כשהישיבה מסתיימת, אז יש איזה כמה שבועות שאפשר להתרענן עד לשנה הבאה. אז הוא ניצל את ההזדמנות, הלך לניו יורק ולמד שם בסמסמתי בישיבת תומכי תמימים, שזה שונה מאוד מהישיבה שלו, זה רק לימודי קודש, זה גם חסידות, זה מאוד שונה. ולפני שהוא סיים ורצה לצאת, הוא חשב לחזור לישיבה שלו. החסידים שם אמרו לו, מה אתה עושה? מה קורה לך? תשאר פה בסמסמתי, אין על הישיבה הזאת, זו הישיבה הכי טובה, היא הכי מרוממת. הדרך הכי טובה להגיע לדרך הישרה פה בעולם. ולמצוא את הברכות שלך פה בחיים, זה הדרך. ניסו להניע אותם לחזור לישיבה הקודמת שלו, שם למדו לימודי חול. טוב, הוא החליט שהוא נכנס לרבי ליחידות, באמת הוא נכנס, קבע פגישה ונכנס, ושאל את הרבי. יותר מזה, הוא שאל אותו גם שהוא רוצה לחזור לישיבה שלו, כדי שאחר כך הוא ילך וילמד תואר, כהכנה ללמוד תואר לרפואה. הרבי דווקא לא ניסה להשאיר אותו בישיבה בסמסמתי, באופן מפתיע, אבל מצד שני כן הסביר לו כמה שלא כדאי לחזור לישיבה הקודמת שלו. בטענה שדווקא העניין של לימודי חול וכל מה שהוא רוצה לעשות בהמשך שזה תואר ורפואה, זה דברים שעלולים מאוד מאוד לגרום לתוצאות שליליות ברוחניות בעניינים שלו, בנשמה שלו. וזה חבל. אבל הבחור הזה לא הסתפק, אמר לרבי, העיז להגיד לרבי, אבל הרבי בעצמו למד באוניברסיטה. אז הרבי אמר לו ככה, אמר, לפני שהתחלתי ללמוד באוניברסיטה הייתי בקיא בכל התלמוד הבבלי והירושלמי, בכל הש"ס. האם אינך בקיא בכולם? זאת אומרת, הרבי רצה להגיד לו, היה פה עוגן שיכולתי להיכנס אותו לאוניברסיטה. זאת אומרת, זה לא שככה נכנסים ואפשר לצאת מזה בחיים. בסיפור אחר מאוד מעניין שמספר על אבא אחד שהכניס את הבן שלו ליחידות עם הרבי, כי הוא רוצה לשאול אותו, הוא רוצה להכניס את הבן שלו ללימודי חול, בבית ספר עם לימודי חול. והבן, הילד דווקא לא רצה, כי הוא יודע שהדעה של הרבי ללמוד לימודי קודש רק. אז הם נכנסו ליחיד ושאלו את הרבי מה בנושא, אז הרבי שאל אותו. אז הרבי הסביר לו שזה לא דבר טוב לילד דווקא, וכן כדאי שהוא יישאר ללמוד לימודי קודש, וזה טוב לילד ללמוד שם ולא ילמד לימודי חול. וגם האבא לא פסח על השאלה החוצפתית והעיז לשאול שהנה, אבל גם הרבי הלך ולמד באוניברסיטה, אז כאילו מה הרבי כאן טוען אחרת? אז הוא שאל אותו, וזה שיהודי הלך וקפץ מקומה השישית, ומהגג מקומה שישית וניצל, האם זו הוראה לרבים שכולם צריכים לקפוץ ובהכרח שיהיה להם את הנס שינצלו מזה? זאת אומרת, להיכנס לאוניברסיטה זה ממש עניין של סכנת נפשות, זאת אומרת, זה ממש יכול לגרום לסכנה השמדה רוחנית חס ושלום גשמית. זה לא משהו שכדאי לקפוץ מהגג, זה לא משהו שבאמת אפשר לסמוך על הנס. ובנושא הזה יש עוד סיפור על יחידות מאוד מאוד מעניינת, שעוד בחור נכנס אל הרבי ושאל אותו גם על האוניברסיטה, והרבי ענה לו, הוא הסביר לו כמה שזה באמת לא טוב העניין של להיכנס לשם, כמה זה יכול להשפיע עליו רעות ולדרדר אותו. שוב, גם הוא שאל, גם הרבי היה באוניברסיטה, והרבי אמר לו, הגיש לדף ואמר לו, בבקשה, קח עיפרון ותצייר לי עיגול. תצייר לו עיגול. העיגול הזה לא היה כל כך מדויק. אז הוא ביקש ממנו, תצייר לי שוב פעם את העיגול. גם העיגול הזה השני לא היה כל כך מדויק. הרבי אמר לו, עכשיו תיקח את המחוג, הוא הגיש לו מחוג, והוא אמר, תצייר עיגול עכשיו עם המחוג. כמובן שהציור עם המחוג, העיגול הזה היה מאוד מאוד מדויק. הרבה יותר מהקודמים שהוא ניסה לעשות. הרבי אמר לו, אתה מבין שכשיש לך עוגן, אז היצירה היא הרבה יותר מדויקת. בעצם כאן כשאתה הולך לאוניברסיטה אין לך על מה להישען, אין עוגן. מה זה העוגן? באמת אנחנו רואים שהעוגן צריך באמת להיות בקיא, צריך להיות ברמה רוחנית מאוד מאוד גבוהה ולהיות בקיא בלימוד התורה מאוד גבוה ולהיות בדרגה כזאת שאתה באמת יכול לא להידרדר, צריך שיהיה איזשהו עוגן כדי שתוכל להיכנס למקום כזה ולצאת משם בלי להידרדר רוחנית. אדמו"ר הזקן אומר כאן בתניא, אלא אם כן, שאלת על הנושא של פרנסה, אלא אם כן, הוא משתמש, הוא עושה אותן קרדום לחתוך בהם, שזה עניין של פרנסה. דהיינו כדי להתפרנס מהן ברווח לעבוד את השם. או שיודע להשתמש בהן, מתי כן זה מותר, מה זאת אומרת? או שהוא יודע להשתמש בהן בעבודת השם או לתורתו, וזהו טעמו של הרמב"ם ורמב"ן ז"ל וסייעתן שעסקו בהם. ידוע שהרמב"ם גם עסק בכל העניינים של לימוד כוכבים וכל מיני דברים של חישובים מתמטיים וחוכמת יוון, והם ידעו, אבל הם היו בדרגה כזאת מאוד מנהלת שהם ידעו לא רק להשתמש בזה כפרנסה. אגב,
הוא השתמש בזה, באמת הרמב"ם ידוע כי הוא היה רופא, הוא באמת למד את חוכמת הרפואה, ששוב זו חוכמת של האומות, הוא בהתחלה לא רצה להשתמש בזה, הוא רצה להשתמש בזה לעבודת השם. הוא לא רצה להשתמש בזה כפרנסה, ידוע בסיפור של הרמב"ם, סיפור חייו, שהוא אחיו דוד, הוא זה שפרנס את כל משפחתו. הוא יכל באמת להשתמש בזה לעבודת השם. איך הם עושים את זה? באמת יש איך להשתמש בזה ולהביא את זה לעבודת השם ולתורה. אנחנו יודעים שהרמב"ם כתב הרבה הלכות על קידוש החודש וקידוש הלבנה, והרבה דברים שלא היו כדמותם. כמו שאומרים עליו, אם משה עד משה לא קם כמשה. בעצם משתמש בזה, ידע להשתמש בזה, איך באמת להביא את זה להלכות ולעבודת השם ולתורתו. בסופו של דבר גם הוא יצטרך להשתמש בזה באמת כפרנסה, כי דוד מסופר שהאחיו באמת נפטר באונייה עם כל הסחורה, והוא היה צריך לפרנס גם אותו וגם את משפחתו של אחיו. וכאן אדמו"ר הזקן באמת מביא אותם כדוגמה, שעסקו בזה לעניין של תורה ועבודת השם. אבל באמת כל מי שהוא צריך לעבוד בזה, ועל ידי זה יוכל להתפרנס באמת כמו שצריך, וזה לא יפריע לו באמת ללמוד תורה, ללמד תורה אפילו, ברווח, ושזה לא יפריע לו לעבודת השם, ואפילו יתרום לו וגם ישתמש בזה בכספים שלו, גם אפילו לגמילות חסדים ולצדקה, אז מעולה, זה טוב. זאת אומרת, הוא באמת מעלה את החוכמות האלה שאמרנו שמקליפת נוגה לדברים מאוד מאוד גבוהים. מצד שני, כשאיפה לומדים את זה ואיך לומדים את זה, זה דברים שבאמת כדאי להתייעץ, כל אחד עם מי שמכיר אותו ויודע באמת מה יכול להועיל לו, חס ושלום באמת יכול לדרדר אותו לדברים ולמקומות לא נכונים. כאן באמת כדאי להתייעץ איפה ואיך ואם כדאי. כדי באמת להשתמש בזה בצורה נכונה ולא לגרום לנו באמת ליפול מטה. אז בעזרת השם שנזכה באמת לתאר, לזכך את עצמנו, את העולם על ידי הוספה באותיות, להביא את הילדים באמת לחינוך כשר, שאפילו גם שם, בחינוך הזה, שלומדים גם לימודים, אגב, לימודי חול, כשאמרנו את זה, לימודי חול, הרב לא רוצה להתבטא במילה לימודי חול, כי באמת הוא אמר שיהודים יוצאים לחופש שיוסיפו בלימוד התורה, כי בבית ספר הם לפעמים גם לומדים לימודים, הוא לא אמר לימודי חול, למה? כי הוא לא רצה להגיד שזה גם חול, כי זה עצמו לא חול, הוא יכול לעלות לקדושה, אז הוא לא חול. כי מה שהם לומדים בבית הספר, הוא עצמו מעלים אותו לקדושה, משתמשים בזה אחר כך לעניינים שאחר כך הם לומדים את הגמרא ולומדים הרבה דברים בהלכות, שזה עוזר להם אחר כך להבין זה הרבה יותר טוב. אז אפילו הלימודים האלה שהם לומדים בבית הספר, הרב לא רצה להתבטא שזה חול, בגלל שאפשר, יש את המקום הזה שהם מעלים אותו לקדושה. בחינוך הדתי אני מתכוונת, ולכן בזמן שהם בחופש מעולה, אז כבר אין את הלימודים האלה, אפשר באמת להוסיף רק בלימוד של קודש, ולקדש את הנפש האלוקית, לסכך אותה, לתאר אותה. אגב, יש איזשהו עניין מאוד מעניין שראיתי, שסיפרו שהרבא פעם אחת עבר במחנה קיץ כן בגן ישראל, מחנה קיץ. יש הרבה, אז היה בארצות הברית, כמה בודדים, ברוך השם היום יש ממש ברחבי העולם, לבנות, לבנים. אז באחד הפעמים שהוא עבר שם, הוא ראה שלט מעל קיוסק של מכולת, שם במחנה הזה הוא ראה שכתוב שכסף הוא המקור לכל דבר רע. אז הרב העיר למי שכתב את זה שם, הוא העיר שם על הראשיים, שזה טעות וזה לא נכון, הכל תלוי במי שמשתמש בו ואיך הוא משתמש בו. וזה לא נכון לכתוב, כסף הוא לא דבר מקור לכל רע, זה לא נכון. אז זה מאוד מאוד מתקשר לשיעור, אז בעזרת השם נזכה להעלות כל עניין, כל דבר באמת, לזכור את המטרה, את הכוונה, את המשמעות הפנימית, לזכך את עצמנו, על ידי שאנחנו מחוברים לכוונה הזאת, שהכל באמת נועד לעבודת השם. נכניס את זה בכל דבר,